חוות הר סיני, זה נקרא הר סיני על משפחת הר סיני, יאיר הר סיני. הוא הגיע לפה ולא היה הרבה חקלאות פה בכלל, והיה כולי מסביב ערבים ומאות עדרים של צאן, והוא התחיל להסתובב ביישוב, ממש עיגול קטן מסביב היישוב, ולאט לאט התפתח איפה שהוא דרך את כף רגלו. לאט לאט הוא כבש את 10,000 דונם מסביב כל האזור פה בדרום החברון. יש לנו אפשרות להסתובב בין האתר של העתיקה של סוסיא למדבר יהודה, ואני יוצא איתם 7 שעות ביום, וזה אנחנו גם משתמשים להם לצמר ולחלב, לגבינה, וזה גם סיבה טובה להשתלט על השטח.